לכם, בוקר יום שלישי, אנחנו עם ציוצי בוקר, מתחילים את החדשות של הבוקר, אבל בדרכים קצת יותר רגועות, מה שקורה ברשתות החברתיות, סרטונים, כל החדשות ככה פחות כבדות ולא פורמליות כפי שהן מתבטאות ברשתות החברתיות, אבל כמדי בוקר נפתח עם הכותרות הראשיות של עיתוני הבוקר. והכותרת הראשית של עיתון מעריב היא הכותרת על ישראל ואיראן, המתיחות החדשה בעקבות תוכנית הגרעין האיראנית. נתניהו, הכותרת הראשית אומרת, האירופים התעוררו רק כשטילים ינחתו על אדמתם. אירופה הודיעה לא נטיל סנקציות על איראן. שרי החוץ של האיחוד האירופי הכריזו אתמול, ההפרות האיראניות של ההסכם הגרעין אינן משמעותיות. ראש הממשלה, נמשיך לעשות הכל כדי למנוע מטהרן נשק גרעיני. זו הכותרת הראשית, שכותרת שהיא נוחה מאוד לנתניהו בתקופת בחירות. היא מחזירה לסדר היום את הנושא שנתניהו מאוד מאוד אוהב להתעסק בו, האיום האיראני. הכותרת הגג של עיתון מעריב מתייחסת למחאה של יוצאי אתיופיה, המחאה מתחדשת. שחרורו ממעצר בית של השוטר שירה בסלמון טקה ודיון סוער במליאת הכנסת הובילו לחידוש הפגנות המחאה של בני העדה האתיופית בירושלים. שבעה נעצרו ושוחררו. ראשי המחאה מאיימים, נחריף את הצעדים. אנחנו נמשיך עם הכותרת הראשית של ישראל היום. גם כאן כותרת גג של ישראל היום היא הנושא האיראני. עד שיפלו בטילים גרעיניים האיראנים, אירופה לא תתעורר. גם כאן מדגישים את האיום האיראני מבחינת נתניהו. אבל הכותרת הראשית היא כותרת פוליטית. כמובן, האימות הזה בין הליכוד ונתניהו לבין ישראל ביתנו וליברמן. ראש הממשלה במסר למגזר הרוסי, יושב ראש ישראל ביתנו, לא עשה עבורכם דבר. נתניהו תוקף, ליברמן רימה את בוחריו. ראש הממשלה לפעילי ישראל ביתנו לשעבר, אם גנץ יקבל יותר מנדטים, ליברמן ילך איתו. גוברים המגעים לאיחוד בימין, נציגי הרב פרץ נפגשו עם אנשי בנט ושקד. בבית היהודי אגב חוששים שקד עלולה לעזוב לליכוד ברגע שתוכל. הם כנראה פוחדים לתת לה את המקום הראשון או את המקום השני, וברגע שהיא תוכל היא תחזור או לא תחזור, היא תלך לליכוד, תתפקד לליכוד. אגב, זה התוכנית הגדולה של איילת שקד. להמשיך את הקריירה הפוליטית שלה, לא במפלגה מגזרית, סקטוריאלית, משתית יש לומר אולי, אלא דרך תנועת הליכוד. עוד כותרות, המחאה חוזרת, דיברנו על זה, וכמובן סיפור מאוד מאוד קשה שפורסם אתמול, חשד. בני 12, אנסו בת 11, תיעדו והפיצו את המעשה המזוויע הזה. הנערים חשודים שביצעו את המעשה באיומי סכין, הילדה כרגע שואה במוסד לטיפול נפשי. ילדים בני 11 ו-10 שמגיעים לדברים כל כך נוראים. בואו נמשיך עם הכותרת הראשית של עיתון ידיעות אחרונות, מתעסקת לנושא המעונות. לפני פתיחת שנת הלימודים החדשה, במשרד הרווחה מזהירים, שימו לב, לא נצליח לוודא שלכל הגננות אין רישום פלילי. חוק הפיקוח על מעונות היום אמור להיכנס לתוקפו כבר ב-1 בספטמבר, אבל בצל סערת ההתעללויות מתברר עד כמה המערכת אינה ערוכה לקראתו. גורמים מקצועיים הודו אתמול, לא סביר שהמסגרות יעמדו בתנאים. כך ממשיכה המדינה להפקיר את הילדים. עוד שתי כותרות, התקרבות בשמאל, בעקבות תוצאות סקרים פנימיים בעבודה ובמרץ, שוקלים ריצה משותפת בבחירות. זה לא רק ששוקלים, הם ממש ככה במגעים די מתקדמים לאיחוד ביניהם. ושאלה, מי מכם לא ראה את הפרסומת החדשה של חברת יס, שבה מככבת לראשונה חווה אלברשטיין, אחת הזמרות הלאומיות של ישראל, שבמשך שנים סירבה להשתתף בפרסומות, סירבה להשתתף באירועים שהם לא נטו מוזיקה, התגייסה לפרסומת של יס, ומסתבר שגורמים בתעשיית הבידור, כך חושף היום רז שכניק, אומרים חווה אלברשטיין קיבלה 580 אלף שקל על השתתפותה בפרסומת של יס. בסוף, איך אומרים, כנראה הכסף מצליח לקנות הכל. בואו נמשיך עם הכותרת הראשית של עיתון הארץ, כותרת שקשורה לשר החוץ החדש ישראל כץ, והוא אומר, לפחות על פי הכותרת, הרפורמה של כץ במשרד החוץ,
שגרירויות יימדדו לפי הישגים כלכליים. מה זה אומר? שיבחנו אותם גם לפי התוצאות הכלכליות של השגרירויות, ולא רק לפי התועלת המדינית שהשגרירים והדיפלומטים שלנו בישראל יעשו שם. זה בהחלט, אני מניח, זה רפורמה שנויה במחלוקת שעוד ידברו עליה. עוד כותרת, המשטרה רוצה לרכוש מערכת לאיסוף מודיעין על גולשים ב-40 מיליון שקל, בלי מכרז. אני מניח שהמשטרה מנסה לפתח את היכולות שלה בכל מה שקורה במרחב הווירטואלי, כדי לעלות על כל מיני עבירות פליליות. אני מניח שמדובר בעיקר בענייני עבירות מין, פדופיליה וכולי. רק שהבעיה פה שהמערכת הזאת שהמשטרה רוצה לקנות היא בלי מכרז. וגם כאן, בכותרת של עיתון הארץ, בני 13 ו-14 חשודים שתקפו מינית ילדה בת 11, צילמו והפיצו את הסרטון. עכשיו בואו נמשיך עם כמה כתבות שליקטנו מעיתוני הבוקר. כותרת מרגשת, צריך לומר, סיפור מרגש שמביא מתן צורי. הכותרת שלו, הניצחון של תינוק הקסם. והסיפור היפה הזה הוא סיפור שמתחיל מאוד לא יפה. בשנת 2002, העיר סדרות מתמודדת עם מציאות חדשה של ירי רקטות כמעט בלתי פוסק מרצועת עזה. שין, פעוט בן שנה וארבעה חודשים, תכף גם נוכל לראות אותו בתמונה למטה בתחתית העמוד, משחק בחצר ביתו כשרקטת קסם נופלת ומתפוצצת מטרים ספורים ממנו. בדרך נס, 147 רסיסים שננעצו בגופו הקטן של הילד לא פוגעים באיברים חיוניים והוא משתקם. אז הנה פה למטה אנחנו ראינו את התמונה יחד עם אמו בבית החולים שנת 2002. היום, 2019, שין, שהפך לסמל בסדרות ועדיין נוסע על גופו עשרות צלקות מהבוקר ההוא, מתגייס ליחידת העילית שייטת 13, שין 13. אני מקווה לשמש דוגמה לנוער בעיר, אומר שין, שידעו שלמרות כל מה שעובר עלינו כאזרחים, תמיד אפשר לצמוח ולהגשים חלומות. אז באמת בהצלחה ללוחם השייטת החדש, שין, לפחות המתגייס ליחידת השייטת. בואו נמשיך עם עוד כותרות בעיתונים. כותרת שקצת אולי קשורה לרכילות, אבל איך אומרים, אנחנו ציוצי בוקר, מותר לנו הכל. תלונה נגד לי גרינר לאחר שהעליבה שוטר. שוטר תנועה התלונן נגד כוכבת הריאליטי בשל העלבת עובד ציבור. גרינר אתמול אמרה שהיא מתוסכלת, הסירה את הסרטון, אבל בכל מקרה זה לא יעזור לה. אגב, שימו לב מה היא אמרה על החיותה בלבד. מסתבר שהיא קיבלה דוח תנועה משוטר שתפס אותה, והיא כל כך התעצבנה והתחילה לצלם את האירוע עצמו, את הדוח שהשוטר נתן לה, והיא כעסה מאוד על השוטר, והיא קראה לו תימני קטן, שנראה כמו התחת שלי, זה ציטוט שלה, לא שלי, אבל כנראה שבעניין הזה יש גבול גם למה שהשוטר יכול לספוג, ואיך אומרים, החיים זה לא תמיד ריאליטי בטלוויזיה, ועל דברים כאלה גם כנראה צריך לשלם. אז לפחות לי גרינר תדע שיש נגדה תלונה במשטרה על העלבת עובד ציבור. וסיפור יפה היום בישראל היום, הצד הפיוטי של הרב עובדיה יוסף. כן, יש כתב חנן גרינבד שאתמול הבאנו סיפור שלו על יומנים ושירים שכתב יוסף טרומפלדור. הכתב הזה יש לו חיבה כנראה לשירים וכתבים של מפורסמים. ועכשיו מביא לנו סיפור שמבחירי הרבנים, מנהיג רוחני ופייטן, מחברת אישית של הרב עובדיה יוסף, ובה מאות פיוטים שהעתיק ותרגם בכתב ידו, תוצא למחירה פומבית. שמחנו בבוא גואל, ייבנה בניין אריאל. וכאן אנחנו גם יכולים לראות כתב ידו באחד הדפים ממחברת השירים של הרב עובדיה יוסף. מעניין, אגב, איזה שירים יש שם, עם אולי משהו יולחן בעתיד. חכה ונראה. אנחנו נסיים עם הקריקטורות היומיות שלנו. כן, ישראל היום שמים פה את הסכסוך הזה בנושא הרוטציה בכחול לבן. רואים פה את בוגי אלון עומד מאחורי יאיר לפיד, מאחורי גבו של יאיר לפיד, והוא מדקלם בלי לפיד, בלי לפיד, בלי לפיד, והוא בעצם אומר, זה לא אני, זה הטוקי שלי, שגם הוא טוקי בוגי אלון. בידיעות אחרונות רואים את חבורת ראשי מפלגות הימין, נפתלי בנט, איתמר בן גביר, סמוטריץ', הרב פרץ, פייגלין, משכשכים להנאתם
בבריכה, ובנט שואל, אני מניח אולי שזה בנט שואל, מישהו ראה את הילד? אז נכון, הילד מתמעמת, הילד לא מחזירה תשובה, והם כבר רוצים לדעת מה קורה עם שרת המשפטים לשעבר הילד שקד, איפה היא תרוץ למען השם? השאלה שלי באמת, אני שואל אם מישהו ראה את הילד, אם הילד הייתה יכולה בכלל להיכנס איתם לאותה בריכה יחד? אני בספק. קריקטורה משעשעת בעיתון הארץ נוגעת להפקקים בירושלים בעקבות העבודות. אז מראים פה את העלייה לירושלים, הכביש סגור, ואז כתוב הכניסה מסביב, רק איזה סביב בדיוק, הרים לה סביב ירושלים, ולא בדיוק דרכים חלופיות כדי להיכנס לעיר בשקט. אז זו הקריקטורה של עיתון הארץ. סיימנו את הסקירה של העיתונות היומית שלנו, אנחנו מתחילים. ציוץ בוקר, ראשון, נדב אלימלך, בוקר טוב, מה שלומך? בוקר טוב, יובל, מה איתך? בסדר גמור. יופי, יובל, בחירות 2019, פרק ב' מתאפיינות בקרבות אישיים בין הפוליטיקאים, בין ראש הממשלה נתניהו לראש הממשלה לשעבר אהוד ברק, וגם אביגדור ליברמן. אתמול ראש הממשלה נתניהו נפגש עם 25 נציגי ציבור שפרשו מישראל ביתנו, כדי לדון בהישגים חשובים למען ציבור עולי ברית המועצות לשעבר. בוא נשמע מה הוא אמר. אנחנו בעצם העברנו את האחריות לטיפול בפנסיות ובדיור ובשכר הדירה ובכל שאר הנושאים, העברנו את זה בעצם לליברמן. ליברמן לא עשה כלום. ועכשיו הוא אומר חרדים, אבל לפני 3 חודשים הוא היה איתם בברית כזאת בירושלים, כן? ככה. ומנע מאופר ברקוביץ', מועמד חילוני, מועמד לא חילוני, ועל מי הוא נתן, למי הם קיבלו, למה הוא קיבל את זה? ליברמן. יובל, נתניהו ממשיך ללכת על ראשו של ליברמן ובכלל לא מתייחס לכחול לבן, אבל בוא נראה איך בכחול לבן הגיבו לדבריו של נתניהו. בעמוד הרשמי של המפלגה הם כתבו, אם בריחה מאחריות הייתה ענף אולימפי, הסרטון הזה היה המדליה שלך. מה שלא עשית ב-13 שנים כבר לא תעשה. לאחר 17 בספטמבר, ממשלה בראשותנו תדאג לציבור העולים ובניגוד אליך, תיקח אחריות באמת. כן, אוקיי. כן, יובל, נמשיך עם הסכינן כבר בכחול לבן, אז נמשיך איתם, שגם השבוע עלה נושא המחלוקת בין הרביעייה הזאת. היצן ערן חרפק צייץ בטוויטר שלו. צ'רפק, נכון? חרפק, צ'רפק. צ'רפק, כן, בוא ניקח את זה לפי הגרסה האנגלית, אז ערן צ'רפק. אוקיי. בני גנץ, הוא כותב ככה, בני גנץ, רפי פרץ אומר, רפי פרץ חבר שלי, לא יקרא לפיתוריו, יאיר לפיד אומר, רפי חייב ללכת, גבי אשכנזי אומר, רפי פרץ לא יכול להיות שר החינוך אחרי הבחירות הבאות, עכשיו שבוגי יגיד שפרץ חייב להישאר בתפקידו ויש לנו פול אוס. כן. למעשה הוא ממש ממחיש לנו את המחלוקות בין כל בחירי המפלגה. מה בכל נושא מסתבר? כן, זה גם מתקשר לקריקטורה שהצגת מקודם. כן, אוקיי. נעבור לנועה רוטמן, נכדתו של רבין, והפוליטיקאית החדשה, חברת ישראל דמוקרטית. היא העלתה תמונה שלה ושל חבריה החדשים למפלגה, כשהם אוכלים פלאפל עם הקיצה קטנה לראש הממשלה. היא כותבת, פלאפל הקוסם, העדפנו בפיטה ולא בחמגשית, ועם הרבה תחינה, ברק עצמו התבדח שיש קוסם אחד, והוא לא נתניהו, אלא מכין הפלאפל. אגב, אני ראיתי אתמול שגם אהוד ברק העלה משם איזושהי תמונה מהפלאפל הקוסם. גם תמונה, גם סרטון, אנחנו נראה את זה בהמשך. אוקיי, אז אני לא עושה לך ספוילרים להמשך, אוקיי. כן, נעבור למפלגת העבודה, חבר הכנסת איציק שמולי. הגיב לחשיפת כאן 11 אתמול, אודות ההסכמים הקואליציונים שנתניהו חתם אליהם עם השותפות השונות וכתב. אין כמו שותפים טובים שברגע האמת תמיד יגנו עליך מפני החוק, ובתמורת תמכור להם את האימא של המדינה, מדינת הלכה, סיפוח, פטור גורף משירות, הכל על חשבוננו, ומבחינת ביבי, זו התוכנית גם לפעם הבאה. אוקיי, כן, אותה חשיפה להסכמים קואליציוניים, שבין היתר נחשף שם שעבודות בשבת יהיו תוך התייעצות עם הרבנות הראשית. סוג של הפרה של הסטטוס קוו, כי עד היום שר העבודה והרווחה היה פשוט חותם, מסמיך את הרכבת או מי שזה לא יהיה לעבוד בשבת. פה זה כבר עובר לאחריות הרבנות הראשית. מה הקשר? לך תדע. זה מחזק את האמירות של ליברמן ופוגע בנתניהו, החשיפה הזאת של ההסכם הקואליציוני. כן, חד משמעית. ימים מהנים יש לכולנו עד ה-17 בספטמבר. אוקיי, זהו? לא, נעבור לנשיא המדינה, ראובן ריבלין, הוא נמצא בביקור מדיני ראשון לאחר לכתה של הגברת הראשונה, נחמה ריבלין, בדרום קוריאה,
שם הוא מתוודא לטכנולוגיית העתיד, הנשיא צייץ בחשבון הטוויטר שלו. ביקרתי הבוקר בחברת יונדאי שבקוריאה, כבר כיום אני בשיתוף פעולה פירות בין חברות סטארט-אפ ישראליות ייחודיות לבין חברת יונדאי, ואני בטוח שגם העתיד של שיתוף הפעולה בינינו מבטיח לכולנו כבישים בטוחים וחכמים יותר. משמח לראות את הנשיא ממשיך לפעול. לך תדע, הוא עוד יעשה פרסומת ליונדאי איזה יום אחד. יכול להיות, בימים אחרי הקדנציה בבית הנשיא. לא, זה פרסומת בפני עצמה, אתה יודע. גם בלי לעשות את זה באופן... ישב שם ברכבים אוטונומיים ועלה סרטונים לאינסטגרם שלו ולטוויטר. מעניין. נחזור לנתניהו, אתמול הוא הגיב לסרטון שפרסם אהוד ברק, כביכול מגבול הצפון, והוא כתב, לצופה אהוד ברק, צפון תל אביב זה לא צפון הארץ, ברשת ובכלל טענו שברק לא נמצא בגבול הצפון, ומדובר במסך ירוק, מה שאתם יכולים לראות בתמונה, בו הטמיעו את תמונת הצפון. אגב, לא טענו, זה נכון. זה נכון, זה נכון. תמונה שלו שהוא כאילו מספר שהוא בגבול הצפון, אבל זה רק היה רקע. נכון מאוד. התשובה של ברק יובל, עוד מעט, תישארו איתנו. אוקיי, טוב, תודה רבה לך נדב, אנחנו נשוב אליך ממש בעוד כמה דקות, ונגיד בוקר טוב לרפאל טרבלסי. בוקר טוב. חבר מועצת העיר טבריה, מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומכם? בסדר, אני ראיתי שלשום את ישיבת מועצת עיריית טבריה, תרשה לי רק לומר לך, זה לא נראה כמו ישיבת מועצה, זה נראה לי כמו ישיבה בשוק, ואני מבקש מחילה מכל אנשי הבסטות בשוק, מההשוואה הזאת. לצערי אתה צודק, נבחר ראש עירייה שלא יודע לנהל לא עירייה, לא ישיבות, הופך אותם לקרקס, הפך אותנו, נבחרי הציבור, ללעג, לרש, הוא לא יודע לנהל, לא את העירייה, לא את הישיבות מועצה, אבל בחוץ הוא נתפס כגיבור. רגע, אבל רפאל... זה ימים עצובים. כן. אבל רפאל... זה ימים עצובים, לא פשוטים לעיר דבריה. אבל בוא נאמר את האמת... רגע, רפאל, בוא נאמר אבל את האמת, אני חוזר רגע לישיבת המועצה באמת לפני יומיים, זה לא רק שהוא עשה שם פרובוקציות, זה גם חברי המועצה ופעילים חרדים שהיו שם... וצעקות, וכללות, זאת אומרת, כולם היו חגיגים שותפים לפרובוקציה, לא רק רון קובי ראש העירייה. הדג מסריח מהראש לצערי הרב, ולא מכיר את זה מהקדנציות הקודמות, אני הייתי חבר מועצה גם בקדנציה הקודמת, תמיד הישיבות התנהלו בכבוד, ברגע שהראש יודע להלמיך להבות, יודע לתת את הכבוד לאחרים, לנבחרי ציבור האחרים, ולא פועל בשיטה שאני בעל הבית ואני קובע וכולם סביבי לא מבינים ולא יודעים שום דבר, ואתמול נחשף רק הסרטון שאני לא כל כך שמתי לב, אבל אתה יודע שהמצלמה היא קרובה אליך, אתה מבחין יותר, שראש עיריית טבריה מתווכח עם היועץ המשפטי מילים ממש לא מכבדות אף אחד, ומנסה להעביר החלטה שהיועץ המשפטי אומר לה, היא לא חוקית, אתה לא יכול לעשות את זה, וראש העירייה מחליט לצעוק עליו, לאיים עליו, תוך כדי ישיבות, בשקט כמובן, בלי שישימו לב, אבל המצלמה גילתה את זה. והיום הסרטון רץ בוואטסאפ, וברשתות החברתיות. ככה ראש העירייה הזה פועל. הוא פועל בניגוד לכללים. כן, אז רגע, רפאל, תן לי רגע להבין, מה זה אומר עכשיו? זה אומר שתהיה ועדה קרואה, המועצה תפוזר, משרד הפנים ימנה מישהו שינהל את העיר טבריה, או שאיכשהו עוד אפשר להחזיר את הגלגל אחורה, וכן להגיע לאיזשהן הסכמות במועצה ובעירייה? תראה, 8 חודשים שעיריית טבריה לא מתנהלת. 8 חודשים שאנחנו חיים את הפרובוקציות, את התעלולים של רון קובי, שבא לעשות סיבוב על גב התושבים, על גב העיר טבריה, כדי לקדם את מעמדו הפוליטי האישי. אבל הוא עדיין נבחר ברוב קולות של תושבי טבריה. אני חושב שזה יסתיים. אנחנו אתמול קיבלנו מכתב שמועצת העיר התפזרה לפי החוק אחרי הארכות שמשרד הפנים נתן לנו. לא הצלחנו להעביר תקציב, למרות שניסינו. ניסינו באמת ובתמים. אני, רפאל טרבלסי, עם חבר סיעתי, יוסף בן חמו, יכלנו להרכיב מזה חודשים את הקואליציה העירונית. ראש העירייה בחר לא להקים קואליציה, ובכל זאת, אמרנו טובה טבריה לפנינו, ישבנו על התקציב, ביקשנו חומרים, ביקשנו כלים כדי לנסות ולבנות תקציב חדש, תקציב חלופי טוב לתושבים, לצערי ראש העירייה
לא רק שהוא לא נתן, הוא גם שם מקלות בגלגלים כדי לא להעביר את התקציב, כדי שהתקשורת תהפוך אותו לקדוש מונה בדיוק כמו שהיא עושה ב-24 שעות האחרונות. הנושא הוא לא אריה דרי, אתם צריכים להבין את זה. אז רגע, בוא תן לי, יש לו נציג אחד במועצה. בסדר, לא אז בוא, מזה, אז בוא רפאל, כן, רפאל, בוא, כן. אני רוצה גם לשאול אותך שאלה. ואני רוצה לשאול אותך, תראה, הוא הוביל פה איזשהו מאבק נגד התחרדות העיר טבריה. אתה אמנם איש חובש כיפה, איש הציונות הדתית, אתה לא שייך למגזר החרדי, אבל יכול להיות שהוא פה ניהל מלחמה על עתיד העיר הזאת, שתהיה פתוחה, ליברלית יותר, עיר תיירות, שיבואו אנשים לטבריה. רגע, אז בוא נשים דברים על דיוקם. טבריה תמיד פעלה בשבת גם, היא תמיד, אף אחד לא ניסה לסגור את הטיילת. לפי דברי ראש העירייה רון קובי לפני מספר חודשים, ש-20% בלבד מתושבי העיר טבריה הם חרדים, כל השאר הם דתיים לאומיים, מסורתיים וחילונים, לא היה פה שום ניסיון השתלטות. כל הניסיון הזה ליצור פרובוקציות וליצור מציאות מדומה, היא אך ורק בכדי לקדם את האינטרס הפוליטי האישי שלו. לא היה, לא נברא, לא מיני, לא מקצתה, ואני ממליץ גם לתקשורת הארצית להסתכל לעובדות בעיניים. נבחר פה פרובוקטור, נבחר פה אחד שלא יודע לנהל עירייה. אז ברגע שאתה נבחר לתפקיד ולא מצליח לקדם שום דבר, 8 חודשים אתה מקבל משכורת, רכב, כלי עבודה, ומה אתה עושה במקום זה? מטריס נגד התושבים שלך, ה-20%? מה אתה עושה? מקדם את האג'נדה הפוליטית האישית שלך על גב עיר שלמה? אבל נראה לך הגיוני אבל רון קובי, כן. שמונה חודשים נראה לך שוועדה תכנון ובנייה לא מתכנסת אפילו פעם אחת. רפאל, זה ברור, אני רוצה לשאול אותך, כן. איפה הפרטיס של העירייה? אוקיי, אני רוצה לשאול אותך, תראה, יכול להיות שיש פה גם איזה צד חיובי לסיפור הזה. רון קובי העלה את טבריה על המפה, מה שנקרא, והוא טוען, כן, אז אני, משהו שאני לא יכול לבדוק אותו, הוא טוען שמגיעים היום הרבה יותר תיירים לעיר, שהעיר היום יותר פתוחה, יש בה מצד גאווה לצד אירועים אחרים שהם קורים בסופי שבוע. יכול להיות שיצא מזה גם טוב. אני מחזיר לך את השאלה כאיש תקשורת. אתה חושב היום שדבריה הפכה להיות טובה יותר? שבאמת יש שינוי בדבריה? בוא, קח אותי, נגיד שאני הייתי גר במרכז הארץ, ושומע את כל הפרסומים, ורואה את כל הכותרות, ובאמת מגיע לדבריה, ורואה את התשתיות שבורות, רואה שהכל מסריח, סליחה על הביטוי. שום דבר לא השתנה לטובה בשמונה חודשים האלה? לצערי הרב, שום דבר, מלבד התרסה, מלבד ראש עיר שהוא חושב שהוא האטרקציה, שצריכה להיות בטיילת, במקום שיביא יזמים, במקום שיביא אטרקציות לדבריה, במקום שבאמת יקדם תאיר, הוא הפך את עצמו לאטרקציה חידה בטיילת. רפאל טרבלסי, חבר מועצת העיר טבריה, שיהיו לכם רק דברים טובים. להתראות, בוקר טוב. טוב, אנחנו ממשיכים. טוב, יובל, הבטחתי את תשובתו של אהוד ברק על המסך הירוק מגבול הצפון. הנה. לעקיצה של נתניהו. כן, כן, הנה. אוקיי. ביבי, תראה, פה אנחנו בתור לפלאפל אצל הכוסף. זה אמיתי מאחורה, זה לא מסך ירוק. אנחנו פה באמת בתור. פה, בניגוד למקומות שיש בהם רק מאחז עיניים, פה יש קוסם אמיתי, והפלאפל שלו הוא קסם אמיתי. אבל פה יש עוד דבר שצריך ללמוד. פה צריך לשלם, אני רוצה להסביר לך, זה ארנק, ככה זה נראה. אני שמעתי שאתה לא יודע, ככה נראה כרטיס אשראי. אם זה משלמים בסוף בעד מה שלוקחים, ואם צריך, אז משלמים בכסף מזומן. צריך להחזיק את זה בכיס ולהיות מוכן לשלם. יובל, הסרטון הזה עורר את הרשת החברתית. אין ספק, תשמע, הוא טוב בזה. הוא טוב בזה. למה? כי ברק חשף את מספר כרטיס האשראי שלו. בצינות? ואת התאריך. חבל שחסרות הספרות מאחורה, שלוש הספרות מאחורה. הספרות אחר... אבל עדיין אפשר להשתמש בכרטיס אשראי גם בלי שלוש ספרות אחרונות. אז תראה, אהוד ברק... כן, מצידו של נתניהו ממש תקפו את ברק על הסרטון הזה.
גם בגלל שהוא פרסם וחשף את הכרטיס אשראי שלו, וגם בכלל על איך שהוא משפיל את ראש הממשלה. אבל תראה, אנחנו לפחות יודעים שלאהוד ברק יש כרטיס אשראי, מצד שני, מי שיש לו עשרות מיליוני שקלים בחשבון בנק, אז לא יהיה לו, לא יהיה לו כרטיס אשראי, אתה יודע. כן. אבל אני בטוח שנוגע בנקודות הרגישות אהוד ברק, שהוא רוצה להיכנס בנתניהו. כן, ברק שילם על כל חברי המפלגה שלו, על מנה או חצי מנה בפלאפל הקוסם. כן, מעניין שם, אמרתי לך, בין נתניהו ברק וגם אביגדור ליברמן, איפה גנץ? איפה גנץ? איפה גנץ? שאלה טובה. שמעתי אתמול מתבטא בעניין האיראני משהו, אני יודע, אבל חוץ מזה לא ממש. אז נמשיך לשאול איפה גנץ, אבל מי שכן בולט בכחול לבן הוא יאיר לפיד. אתמול הוא מוצא זמן להתפנות לטיפול בפניות הציבור, לאחר שקיבל מכתב משלושה ילדים. לפיד השיב להם גם בכתב וגם בסרטון, בוא נראה. באמצע יום עבודה בכנסת פתאום קיבלתי מכתב מאדם וליבי וגלי שקראו את אלבי, ספר ילדים מאוד משוגע שכתבתי לפני המון שנים, והיה להם המון מה להגיד, אז אני בדיוק כותב להם מכתב בחזרה. אוקיי, טוב, יפה, מת, רעיון. כן, שיהיה יום טוב, יובל. טוב, נדב אלימלך, תודה רבה לך על הפינות שלך הבוקר. נתראה. אנחנו סיימנו את ציוצי בוקר, יישארו איתנו מיד לתוכנית הבאה שלנו, בוקר טוב כנסת, בינתיים להתראות.